אנחנו כל כך אוהבים כאן במשדר לסגור מעגלים. אז הנה אב ובנו שטילו על אופניים באירופה, אנחנו ליווינו אותם בטיול הזה, אתם זוכרים? עדן ופאול ריבוי. שלום, חדשות 13, אנחנו נמצאים למרגלות הדולומיטים בלייק מורטו. מתחילים לטפס למעלה ובינתיים עצרנו לעצירה. אחד האגמים הכי חמים שמצאנו פה. הכי חמים שיש, שתהיה טבילה נעימה. אתם לא עליתם כבר על העצבים אחד לשני אחרי 3 שבועות? קצת, אבל אנחנו מסתדרים טוב מאוד. אני זורם איתו, בחוויה. הכסף פה הוא לא כל כך משנה, החוויות, ההיכרות עם האנשים, האותנטיות, זה מה שעושה את הטיול הזה, את המסע הזה. והנה, תראו אותם נכנסים אלינו, הישר מנמל התעופה, על האופניים שלהם. הנה הם כאן איתנו באולפן, בשידור חי. ביקשנו מהם לסיים את הטיול כאן, והם הסכימו. אז בואו, חברים, תצטרפו אלינו. שלום. שימו את האופניים, ובואו. רק אל תרסו את האולפן, כן, ירגו אותי. הנה הם כאן שניהם. הנה, אין לכם כזה רגלית לעשות זה? נעים להכיר, איזה כיף. פאול, שלום לך. איזה יופי שבאתם. והם שניהם מחייכים ושניהם מאושרים. חברים, בואו נתחיל עם סוף הטיול. כי מה שקורה, פאול, זה שהבן שלך אומר לך, אדוני, אנחנו רוכבים כמעט עד המטוס. נכון? זאת אומרת, זה לא שהגעתם לרומא, שם סיימתם ונגמר הטיול, אלא? אני אספר לך, הגענו לרומא, ופתאום הרגשנו מעין ריקנות. מה, נגמר הטיול, זה הכל? אז לעדן הייתה עוד הברקה. בוא ניקח את המסלול הזה מרומא עד לשדה התעופה ונרכב אותו. אז זה מה שעשינו ביום האחרון. אפשר 2 קרטונים לאופניים, אופניים נראו כמו טנק, ופשוט רכבנו עד לשדה תעופה. ושם אתם בעצם בשדה התעופה שמתם אותם בקרטון והעליתם אותם למטוס. כן, הרבה עבודה, פירקנו את האופניים והעלינו אותם למטוס. הגענו לפה. איזה מדהים זה. טוב, חבר'ה, בואו נדבר שנייה אחת על איטליה, כי זה היה הסיום שלכם. נכון. אבל לא חשבתם לעשות כמה הקפות סביב הקולוסיאום, כי חבר'ה, זה עגול, זה מוכן, זה מושלם, לא? מלא תיירים. כן. אוקיי, אז למה סיימתם דווקא באיטליה? כי התחלתם את זה בכלל בצד השני של אירופה. נכון, בסרביה, בבלגרד. כן. זה יעד שהרבה זמן רצינו לראות, מבחינת האוכל, התרבות, הנופים שיש לאיטליה להציע, זה הדולומיטים, ואת הים, והעיירות האותנטיות הקטנות האלה. אז ככה בחרנו ברומא. כן. ואז התחלנו בעצם בבלגרד, דרך פארק טרה שבסרביה. אנחנו זוכרים את הפארק הזה, הם מדובים. מדובים. הם מדובים. נכון. אוף, זה היה לילה קשה, תיארתם לנו אותו. אבל אז אתם מגיעים לכיוון הדולומיטים, אתם מגיעים לכיוון הערים. איך בעליות האלה? כי תשמע, זה אתגר שמקצוענים עושים. אני אספר לך סוד קטן. כן. כשהוא הגיע אליי עם רעיון של בוא נטפס לדולמיטים, אמרתי לו, בוא נחתוך לוונציה. יותר מישורי. יותר מישורי. אבל בסוף הגענו לעמק השווה, עליתי איתו לדולמיטים, היו לי יומיים של מעט קוצר נשימה. תשמע, זה קשה. אבל הצלחנו, זה היה קשה. אבל הנופים שווים את הכל. שווה כל רגע, הנופים והאגמים שם, באמת מילאו. כמה זמן אתם מקדישים להסתכל על הנופים וליהנות מהם? כי בכל זאת, עד שאתם כבר מגיעים למעלה, אז אתם רוצים לאכול, לישון, כדי שתוכלו, יהיה לכם כוח. האמת שספציפית בדולומיטים מצאנו שערה קטנה על האגם, בילינו שם חצי יום, תפסנו כמה דגים, כיף גדול. אנחנו אוהבים, אתה יודע, אנחנו אוהבים למקומות, בשביל ליהנות גם מהמקום עצמו, ליהנות מהרגע. זה מאוד כמה זמן, מה המקום שהייתם בו הכי הרבה זמן בכל הטיול הזה? עכשיו באיטליה, 3 שבועות היינו באיטליה. לא באיטליה, אני מתכוון במקום ספציפי, אחד. בדולומיטים היינו 3 ימים. 3 ימים, אבל זה גם כן, לרכוב ממקום למקום. כן, בסוף זה הרבה תזוזה, כן. הרבה תזוזה ממקום למקום. כל יום אנחנו זזים. גדלת בן ג'ינג'י, וזה לא קל, זה קשה לו, אני ראיתי, גם עכשיו שמעתם פה וחיכיתם לזמן שלכם, קשה. חייב לזוז. הוא גם רצה להיכנס על גלגל אחד, אז הרגענו אותו קצת. עם עלי רעיון בראש. כשאתם מסכמים את זה, כהורים, כאב ובן, כמשפחה, חיבר, לימד, כמה הם רבו? כבר שאלנו אותם בחצי טיול, והם אמרו לנו, פעם אחת הוא קצת עלה עלי לעצבים. אבל כמה רבתם? זהו, זה לא רבנו, זה קצת, יש לנו כזה מתח. ואז מה? שתיקה? שתיקה, רוכבים בשתיקה? זהו, שתיקה, מרגישים את העצבים. רוכבים בשתיקה? רוכבים בשתיקה, אני רואה את המבט שלו ואני אומר, טוב. מי שובר את השתיקה בדרך כלל? מי זה ששובר את הקרח? מתחילים, אתה יודע, לבשל, לאכול, אז מדברים קצת. נפגשים בהישרדות, במים, באוכל. פאול, אבל מה למדת על הבן שלא ידעת?
האמת שלא ידעתי, הוא חיזק אצלי דברים שלמדתי עליו. הוא מנהיג. הוא ידע להנהיג אותי, אני תמיד הייתי מאחוריו. הוא ידע לנווט אותנו, הוא לא טעה בדרכים. הרגשתי המון ביטחון. הוא השרה לי המון ביטחון, וזה פשוט... ומה אתה למדת על אבא? הוא לימד אותי הרבה, אתה יודע, על הפשטות, על המינימליזם, שלא צריך הרבה בשביל להיות מאושר, זה משהו שלקחתי מגיל צעיר. עכשיו אנחנו עושים את זה ביחד. באמת לא צריך הרבה דברים, בין אם זה, אתה יודע, לישון במקום פשוט, להתנייד על אופניים, אתם דאמתם לנו שהייתם שם, אתם הגשמתם את החלום שלנו שאנחנו כנראה לא נעשה אותו אף פעם, אנחנו לא נרכוב כמוכם, אז תודה רבה לשניכם שחילקתם את זה איתנו. ומה היעד הבא? מהר רק תגיד לי. קירג'יסטן, מונגוליה, קירג'יסטן, מונגוליה? כן. עם אבא או בלי אבא? עם אבא. די. רק עם אמא תאשר, תודה לאשתי שמאפשרת לי את הטיולים האלה. אז אנחנו נביא אותה בפעם הבאה. חברים, תודה רבה לכם. תודה רבה. תודה רבה. אנחנו סיימנו.